בעלי עסק קטן, בינוני או נייד? הכירו את ישראכרט פייוויר, הפתרון החדשני והמתקדם ביותר העומד בתקן EMV מאובטח לגביית תשלום בכרטיסי אשראי והגדלת הכנסות עבור העסק שלך. עם פייוויר העסקה מתבצעת באופן דיגיטלי, חדשני ומתקדם. התשלום פשוט ונוח, והתשלומים מתקבלים מכל מקום ובכל זמן, וניתן לבצע עסקאות בפס מגנטי ובהקלדה. מחברים את קורא הכרטיסים לסמארטפון באמצעות וי-פיי או בלוטוס, נכנסים לאפליקציה, מצמידים את כרטיס האשראי לקורא הכרטיסים, והעסקה מתבצעת בקלות ובמהירות. בנוסף, המוצר כולל גם ממשק ניהול למעקב אונליין על כל העסקאות. מהרו להצטרף, במיוחד היום כשיש מגבלות שונות על ביצוע עסקאות במזומן. אז עשינו עסק?